ספורטן 18 שנה, אם לא יותר. יוני 84. 1985. נרשמנו ברחוב רוטשילד, כששם רק היה משרד, ועוד פה לא היה שום דבר. בהתחלה כמו עיירת פיתוח. התחילו עם הבריכה, לא היה בריכה מקורה. לא היו כיסאות נוחים, לא היה צל כל כך. הבריכה הגדולה עדיין היו מרתחים את האלומיניום. ואז באנו, חשבנו פיילה. הספורטן היה הרבה יותר קטן, אינטימי. היו פחות אנשים. אחד הכיר את השני, וזה היה מאוד נחמד. יחסית, גם בהתחלה לא היה רע. הקאנטרי הכי טוב. הבן שלי בן 14 שיחק טניס. ספר שלו, זלמן, אמר שמה פתחו ספורטן עם מגרשי טניס. רצנו מהר, נרשמנו, הבאתי את אחי. אני עברתי ניתוח בגב. רופא אמר לי, את יודעת לשחות? אמרתי לו כן, אז תלכי לשחות. תכף יצאתי לפנסיה, אמרתי לאשתי, זהו זה. אני לא יכול לשבת בבית, רשמתי אותה ורשמתי את עצמי פה. שיחקתי בעבר כדורגל, האמת שבשנים הראשונות הייתי בא לפה על מנת לשחק קצת רגל, קצת לשחות. תמיד חלמתי שיהיה קאנטרי, ומה עוד שהוא קרוב אליי הביתה. אני כל השנים פה מנויה ולא עברתי לאף קאנטרי, כי היה לי טוב. רציתי חוגים לילדים, רציתי תעסוקה, הילדות שלי קטנות. כשעבדתי, נסעתי לתל אביב, באתי בבוקר, וכשיצאתי לגמלאות גם המשכתי לבוא בבוקר. אני בנויה לספורטן, אני ספורטאית מאלף עד תף כמו שאומרים. אני מגיעה להמון חוגים. אשתי ואני באים 4 פעמים בשבוע, ו4 פעמים בשבוע נותן לנו את הכוח בשביל כל הימים האלו. אנחנו מרגישים שאני יוצא מפה, אני כמו נוצה. ספורטן זה המקום שמחייב אותי להתנתק מכל הדברים האחרים של יום-יום ולבוא ולחשוב עליי, על עצמי, על הגוף שלי. זה עושה טוב. אני מלא את הפעילויות שלי, כל מה שאני צריך, במסגרת הגופנית, רגשית. בעלי לפעמים אומר לי, למה את הולכת? למה זה? אז אני אומרת לו, אם אני לא הייתי הולכת, לא הייתי מחזיקה מעמד. פעילות זה מערכת החיים, בטח, איזה שאלה. הספורטן בשבילי זה גם חברה וגם התעמלות לגוף שאומרים שזה בריאות. מאז עד היום נשארתי בגלל שפה מצאתי את החברה שמתאימה לי. אני פנסיונר, אני לא אשב רגל על רגל בבית. זה בשבילי מועדון חברים גם. אני מאוד מבסוטה. נח, עושה את הספורט שלך, נופש, הרגעה, מועדון. הספורטן משדרג את עצמו, המדשאות ירוקות והרבה יותר נקי. והבריכות גם כן התרחבו. העיצוב, הכיסאות. זה התפתח הרבה יותר, זה הרבה יותר נקי, זה הרבה יותר מסודר. יש כאן אירועים, וזה היה חוויה משמעותית מאוד. וכל הזמן, כל שנה, הם רק חושבים איך לשפר ואיך לחדש. אנחנו נהנים מאוד פה. אני מאחל לספורטן שיבנו עוד כמה אולמות, ושזה יגדל העסק. תמיד שיהיו לו מנויים ושיפרח ויתקדם. שנמשיך ליהנות עוד כמה שנים טובות ביחד. שנוכל לבוא כל יום להשתמש בספורטן. אנחנו מרגישים פה כאילו שזה הבית שלנו. הבית השני שלי. כמו בית שני. בית שני בשבילי. בלי הספורטן הייתי מת מזמן. אין כמו הספורטן. אדם צובר זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ,